למה לאן כולם נעלמים, אנא לא, לא מציאותי. אנא גומר ברגע השעה, יחסים שצריכים להספיק לשנה. אנא שוב, שוב בודדה. פעם היא תצליח עם יותר גורל. אנה גומרת, אנה מאחרת למקום שאי אפשר אחר. אנה שואלת למה נשבור, אנה שואלת לא, לא מדינה. אני חשבה שמותר לבחור, וכך מן הסתם